שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נדון במקרה המיוחד של מטריצה מדרגה 1. בואו נתחיל. כהרגלנו, התזכורת, והתזכורת תהיה עבור מטריצה מסדר n על n עם איברים בשדה f. אם יהיה לנו בפנים אופרטור, אנחנו יודעים לעשות את ההשלכות לאופרטור כבר. אז פולינום אופייני של a, f למדה שווה לדטרמיננט של למדה i מינוס a, ולמדה 1 הוא ערך עצמי של a אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא פולינום מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש של הפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי של למדה 1. סכום כל הערכים העצמיים שווה ליקבע של a, ובנוסף, היקבע היא מינוס a n מינוס 1, כאשר a n מינוס 1 הוא המקדם של למדה n מינוס 1 בפולינום אופייני. ובכפלת הערכים העצמיים של a שווה לדטרמיננט של a, והדטרמיננט שווה למינוס 1 בחזקת n כפול a0, כשה-a0 המקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי שלו, ושווה ל-n פחות הדרגה של a פחות למדה i, למדה 1 i, ותמיד גדול או שווה ל-1. למדה 1 שווה 0 הוא ערך עצמי של a, אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי שלו שווה ל-n פחות הדרגה של a, מציבים כאן 0. משפט קיילי המילטון אמר לנו ש-a מאפסת את הפולינום האופייני שלה, כלומר fa שווה ל-0. אחרי שמחשבים את הדטרמיננטה, מקבלים פולינום, מציבים את המטריצה, מקבלים את מטריצת ה-0. ומשפטי הלחסון שעברנו עליהם, a לחסינה מעל f, אם ורק אם קיים ל-fn בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, a לחסינה מעל f, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, ו-a לחסינה מעל f, אם ורק אם כל הערכים עצמיים ב-f, ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ודבר אחרון שראינו זה תנאי מספיק, אבל לא הכרחי ללחסון, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים ב-f. והנה המשפט שנדבר עליו היום. a מטריצה מסדר n על n, כש-n גדול ממש מ-1, מטריצה מדרגה 1. אזי, a לחסינה מעל f, אם ורק אם, כלומר, כל מטריצה ריבועית מדרגה 1, כשה-n שלי הוא יותר מ-1, תהיה לחסינה מעל f, אם ורק אם. אם ורק אם מה? היקבע שלי שונה מ-0. לחסינה, אם ורק אם, היקבע שונה מ-0. לכל מטריצה מדרגה 1, כאשר ה-n גדול מ-1. כש-n שווה ל-1, זה מקרה ברור מאליו. מטריצות מדרגה 1, מטריצות מסדר 1 על 1, כולן לחסינות. n שווה ל-1, n אוטומטית אלכסוניות, אנחנו לא צריכים תנאים. לכן, המשפט מדבר על n גדול ממש מ-1. אז בואו נראה את ההוכחה. תחילה בואו נשים לב מה הנתון הזה, ש-n גדול מ-1 והדרגה 1 אומר לנו. אנחנו יודעים שהדרגה היא 1 ו-n גדול מ-1, ולכן יש לנו מטריצה ריבועית שהדרגה שלה לא מלאה, וזה אומר ש-a לא הפיכה. רגע, זוכרים בתזכורת, אם a לא הפיכה, זה אומר ש-0 הוא ערך עצמי של a. עכשיו שימו לב, אם אני יודעת את הדרגה, ואני יודעת ש-0 הוא כבר ערך עצמי, אני יכולה לחשב את הריבוי הגיאומטרי. הריבוי הגיאומטרי של 0 יהיה n פחות הדרגה, ואנחנו יודעים את הדרגה, היא 1, לכן זה n פחות 1. זהו. בכל מקרה, עבור המטריצה שלנו, אנחנו כבר יודעים ש-0 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי 1. עכשיו ניגש להוכחה. מה צריך להוכיח? לחסינה, אם ורק אם, היקבע שונה מ-0. אז הנה כיוון ראשון, נתון שהיא לחסינה מעל f, אנחנו רוצים להוכיח שהיקבע שונה מ-0. אז אם אנחנו יודעים שהיא לחסינה, מה זה אומר? שלכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. אבל רגע, אנחנו יודעים את הריבוי גיאומטרי של 0, ולכן יודעים גם את הריבוי האלגברי. הריבוי האלגברי של 0 הוא n מינוס 1. מה זה אומר? מאחר והמטריצה היא מסדר n, הפולינום האופייני הוא ממעלה n, אנחנו מצאנו בינתיים n מינוס 1 שורשים. לכן, בגלל שהמעלה היא n, יש לנו ערך עצמי נוסף, למדה 2, שהוא לא 0, כי 0 הוא מריבוי אלגברי n פחות 1, ולכן השורש הנוסף, או הערך העצמי הנוסף, שקראנו לו למדה 2, הוא בוודאות שונה מ-0.
אם כך, לפי המשפט שלנו, סכום כל הערכים העצמיים של A שווה ליקבע. יש לנו כבר את כל n הערכים העצמיים, בואו נחבר אותם ונקבל את היקבע. ולכן, למה שווה היקבע? n-1 פעמים 0, כי הריבוי האלגברי של 0 הוא n-1, ועוד הערך העצמי למדה 2. אבל מה אנחנו יודעים על למדה 2? אנחנו יודעים שלמדה 2 שונה מ-0, ולכן n-1 פעמים 0 ועוד למדה 2 שווה ללמדה 2 והוא שונה מ-0. קיבלנו אם כך טרייס שווה למדה 2 שונה מ-0, והנה קיבלנו שהיקבע שונה מ-0. ברור שהיא ב-F, יקבע של מטריצה, סכום האיברים שנמצאים ב-F, הסכום גם הוא ב-F. עכשיו, מזכירה לכם מה היה לנו, מטריצה n על n, n גדול מ-1, דרגה 1, אנחנו רוצים להוכיח לחסינה מעל F, אם ורק אם היקבע שונה מ-0, וכבר ראינו שלמדה 1 שווה 0, ערך עצמי מריבוי גיאומטרי n-1, כיוון אחד סיימנו, עכשיו עוברים לכיוון השני. בכיוון השני, נתון שהיקבע שונה מ-0, רוצים להוכיח ש-A לחסינה מעל F. אז אנחנו כבר יודעים שלמדה 1 שווה 0, ערך עצמי מריבוי גיאומטרי n-1. עכשיו, אנחנו יודעים גם שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי גדול או שווה ריבוי גיאומטרי, ולכן אנחנו יודעים אם כך, אם הריבוי הגיאומטרי של למדה 1 הוא n-1, הריבוי האלגברי צריך להיות גדול או שווה, ולכן הוא יהיה או n-1 או n. בואו נבדוק. נניח שהריבוי האלגברי של למדה 1 הוא n. מה יקרה אז? למדה 1 הוא ערך עצמי יחיד. אם הריבוי האלגברי הוא n ומעלת הפולינום n, 0 הוא ערך עצמי יחיד. וזה אומר שהיקבע של A שווה ל-0 ועוד 0 ועוד 0 n פעמים. כלומר, היקבע שווה ל-0. רגע, זה סותר את הנתון שהיקבע שונה מ-0, ולכן אין אפשרות שהריבוי האלגברי של 0 יהיה n. מה נשאר אם כך? נכון, נשאר n-1. אז מה קיבלנו עד עכשיו? למדה 1 שווה 0 מריבוי גיאומטרי n-1 וריבוי אלגברי גם הוא n-1. אבל כזכור, מעלת הפולינום היא n, ולכן יש לנו ערך עצמי נוסף. מהו הערך העצמי הנוסף? 0 מופיע n-1 פעמים, והערך העצמי הנוסף יהיה למדה 2. טרייס A שווה ל-0 ועוד 0 ועוד למדה 2, והוא שונה מ-0. זה נתון לנו. וזה אומר, אם כך, שלמדה 2 שונה מ-0, כי פה כתוב 0 ועוד 0 ועוד למדה 2 זה למדה 2. מצד אחד זה היקבע, והיקבע שונה מ-0, ולכן למדה 2 חייב להיות שונה מ-0. אבל היקבע זה סכום אברי האלכסון של A. A היא מטריצה עם איברים ב-F, ו-F הוא שדה, ולכן למדה 2, שזה בעצם היקבע, שייך ל-F. אז למדה 2 הוא ערך עצמי נוסף, שונה מ-0 ב-F. והריבוי האלגברי שלו 1. n-1 פעמים מופיע 0, הערך העצמי הנוסף הוא מריבוי אלגברי 1, כי סך הכל הריבועים האלגבריים זה n, סכום כל הריבועים האלגבריים, ולכן אם הריבוי האלגברי הוא 1, הריבוי הגיאומטרי חייב להיות 1. אם כך קיבלנו שלכל כל הערכים העצמיים של A נמצאים ב-F, 0 נמצא בשדה, למדה 2 כבר אמרנו נמצא בשדה, כולם בשדה, ובנוסף לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי הגיאומטרי, ולכן המטריצה לחסינה, וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה עכשיו שתי תוצאות. אז יש לנו A, מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים ב-F, n גדול מ-1 ומדרגה 1. מה נובע מהמשפט שזה עתה ראינו? אז התוצאה הראשונה אומרת שהערכים עצמיים של מטריצה מדרגה 1 הם, זוכרים מה יצא לנו שם בהוכחה? n-1 פעמים יופיע 0, והערך העצמי הנוסף, סכום כל הערכים העצמיים זה היקבע, חיברנו n-1 פעמים את 0, לכן הערך העצמי הנוסף חייב להיות היקבע של A. התוצאה השנייה אומרת שכל המטריצות מדרגה 1 ב-FNN עם אותה יקבע T ששונה מ-0, כולן עם אותה יקבע T שונה מ-0, כולן דומות
זו לזו מעל F. כל המטריצות מדרגה 1 עם אותה יקבע שונה מ-0, כולן דומות. מעניין. בואו נוכיח את זה. אז הראשון, ראינו כבר שלמדה 1 שווה 0 ערך עצמי מריבוי גיאומטרי n-1, את זה אנחנו יודעים מהיות המטריצה מדרגה 1, ו-n גדול מ-1. אז ריבוי האלגברי יהיה לפחות n-1, לכן יש ערך עצמי נוסף שהוא למדה 2. n-1 פעמים בוודאות מופיע 0, פעם אחת מופיע למדה 2. מי זה למדה 2? נכון? לפי המשפט על סכום ערכים עצמיים, n-1 פעמים 0 ועוד למדה 2 זה בעצם למדה 2. מצד שני זה היקבע. ולכן מי הוא הערך העצמי הנוסף? נכון, טרייס A. ייתכן וטרייס A שווה 0, וייתכן וטרייס A שונה מ-0. שונה מ-0 היא לחסינה, זה אמר המשפט. שווה ל-0 היא לא לחסינה. למה? כי המשפט הוא אם ורק אם. לחסינה אם ורק אם היקבע שונה מ-0. זהו, קיבלנו שלמדה 2 שווה לטרייס A, במילים אחרות, הערכים עצמיים יצאו n-1 פעמים 0, ובפעם הערך העצמי האחרון חייב להיות היקבע. או שיהיה גם 0, או שיהיה לא 0, אבל היקבע הוא הערך העצמי האחרון. עכשיו נעבור להוכחה של משפט 2, של תוצאה 2. לפי המשפט, כל המטריצות מדרגה 1 באפן n עם יקבע t שונה מ-0 לחסינות. כולן לחסינות, זה אמר לנו המשפט. אבל כאן כל המטריצות יש להן אותה יקבע שהיא t. ה-t הזה שונה מ-0. אם כך, הן כולן דומות לאותה אלכסונית d. מה יש באלכסון? באלכסון שלה יהיו הערכים העצמיים. n-1 פעמים 0 ופעם אחת t, היקבע. זה מה שקיבלנו בתוצאה 1. אם כך, כל המטריצות בעלות יקבע 1 ויקבע t ודרגה 1, כולן דומות לאותה אלכסונית. 0 ו-t. רגע, אז מהטרנזיטיביות של הדמיון, אנחנו נקבל שכולן דומות ביניהן. וזה כמובן מסיים לנו גם את ההוכחה של תוצאה 2. בואו נראה דוגמה. יש לנו t מ-R4 ל-R4 אופרטור לינארי שנתון על ידי הנוסחה הבאה t של x, y, z, w שווה, והנה הנוסחה. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? סעיף ראשון, למצוא פולינום אופייני של t, ערכים עצמיים והריבועים שלהם, ריבועים הכוונה ריבוי אלגברי וריבוי גיאומטרי, וגם רוצים לדעת האם t לחסין. אז מה אנחנו עושים? כששואלים אותנו על t, מיידית עוברים למטריצה מייצגת. איזו מייצגת? נכון, לפי סטנדרטי, שיהיה לנו קל לחשב. זוכרים? איך בונים מייצגת לפי סטנדרטי? מקדמי x, עמודה ראשונה, מקדמי y, עמודה שנייה וכן הלאה. מה הם מקדמי x? 1, 2, 3, 4. הנה. שימו לב ש-y ו-z לא נמצאים פה, לכן יש לנו שתי עמודות אפסים, והמקדם של w, שוב 1, 2, 3, 4, לכן גם העמודה האחרונה היא 4. עכשיו, שימו לב, קיבלנו מטריצה מדרגה 1, 1, 0, 0, 1, 2, 0, 0, 2 וכן הלאה. כל השורות כפולה של השורה הראשונה, ולכן זו מטריצה מדרגה 1. והיקבע שונה מ-0, 1 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 4 שונה מ-0. זהו, אנחנו כבר יודעים שהמטריצה הזו לחסינה, לפי המשפט שלנו. רגע, אנחנו גם יודעים מי הם הערכים העצמיים. n שווה ל-4, לכן 3 פעמים 0 ופעם אחת היקבע. לכן 0 מופיע 3 פעמים והיקבע פעם אחת. מהי היקבע? 1 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 4, 5. אז אם אני כבר יודעת את הערכים העצמיים, אני כבר יכולה לבנות את הפולינום האופייני. המקדם המוביל הוא 1, המעלה היא 4, וצריך לכתוב פשוט למדה פחות כל שורש. ולכן נקבל שהפולינום האופייני f למדה שווה ללמדה בשלישית כפול למדה מינוס 5. ושימו לב שאת כל זה אנחנו עושים רק בגלל שאנחנו יודעים שהדרגה היא 1, יש לנו את כל הנתונים. עכשיו, המטריצה שלנו לחסינה. מה זה אומר? מצאתי כבר פולינום אופייני, מצאתי ריבוי אלגברי, חסר לי ריבוי גיאומטרי, אבל אני יודעת שהמטריצה לחסינה, אז אני כבר יודעת את הריבוי הגיאומטרי. ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי, ולכן 0 יהיה מריבוי גיאומטרי 3, ו5 יהיה מריבוי גיאומטרי 1. ושימו לב, את כל החישובים האלה עשינו רק
מתוך זה שהמטריצה שלנו היא מדרגה 1. זהו. בנוסף, מאחר והמטריצה לחסינה, אז גם T לחסין. זוכרים? האופרטור לחסין, אם ורק אם, אחת המטריצות המייצגות לחסינות. ומאחר וכולן דומות, כולן יוצאות לחסינות, לכן לא משנה איזו מטריצה בדקנו. אנחנו בדקנו לפי סטנדרטי שזה הכי קל. שוב הנתונים שלנו, כשעכשיו אנחנו כבר יודעים ש0 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 3, 5 מריבוי אלגברי 1, וזה הפולינום האופייני. מה עכשיו אנחנו רוצים לעשות? בסעיף ב' שואלים אותי, האם t מינוס 5 id הפיך? זכרו, t הוא פולינום, לכן אני מורידה 5 פעמים את אופרטור הזהות. בואו נסתכל על הפולינום שלנו, gx ששווה ל-x מינוס 5. לכן שואלים אותי, t מינוס 5 id זה להציב את t בפולינום gx. gt זה t מינוס 5 id. עכשיו אני יודעת למצוא ערכים עצמיים של פולינום ב-t. זוכרים? הערכים העצמיים של t מינוס 5 id, אם הצבתי את t בפולינום, אני מציבה את הערכים העצמיים בפולינום. ולכן הם יהיו 0 פחות 5 שזה מינוס 5, ו5 פחות 5 שזה 0. שימו לב, קיבלנו ש0 הוא ערך עצמי של t מינוס 5 id. מה זה אומר לנו? ש-t מינוס 5 id לא הפיך. והנה הסעיף הבא. מצאו את היקבע של t מינוס 5 id בריבוע. אנחנו יודעים מהם הערכים העצמיים של t מינוס 5 id. אם פה היה לי 0 מריבוי אלגברי 3, כאן יש לי מינוס 5 מריבוי כלשהו, אנחנו עוד לא יודעים, אבל צריך להציב את 0 3 פעמים. ואת 5 צריך להציב פעם אחת, מקבלים את 0 פעם אחת. טוב, יצאו לנו ערכים שונים, ולכן מינוס 5 מריבוי אלגברי 3, ו0 מריבוי אלגברי 1. יש לי את הערכים העצמיים של t מינוס 5 id, ולכן הערכים העצמיים של t מינוס 5 id בריבוע, מי הם יהיו? הם יהיו מינוס 5 בריבוע, שזה 25, ו0 בריבוע, שזה 0. 25 יופיע 3 פעמים, ו0 יופיע פעם אחת, כי הערכים לא התלכדו. זהו, אם כך, מהי היקבע של t מינוס 5 id בריבוע? סכום הערכים העצמיים, ולכן נקבל שזה 25 ועוד 25 ועוד 25 ועוד 0, סך הכל 75. והנה הסעיף הבא. מצאו אלפא ב-r, כך ש-t בשביעית שווה לאלפא t בשלישית, והכלילו ל-t בחזקת k. אנחנו נמצא t בשביעית, מה יהיה עם t בעשירית, מה יהיה עם t בגובה 100, מה יהיה עם t בחזקת k לכל k טבעי. זה מה שמבקשים פה. אז מה אנחנו נעשה? כמובן נשתמש במשפט קיילי-המילטון. משפט קיילי-המילטון אומר שהאופרטור מאפס את הפולינום האופייני, ולכן נקבל ft, שזה t בשלישית, פועל על t מינוס 5 id, תפתחו סוגריים, תקבלו t ברביעית מינוס 5 t בשלישית שווה 0. זה קיילי-המילטון. נעביר אגפים, נקבל ש-t ברביעית שווה ל-5 t בשלישית. t ברביעית שווה ל-5 t בשלישית. רגע, אנחנו רוצים להכליל, אז בואו נתחיל לראות את הקשר בין כל המספרים שיש לנו בחזקות. כאן יש לי 4, כאן יש לי 1, כאן יש לי 3. החזקה של 5 זה ה-4 מפה פחות ה-3 מפה. בואו נראה אם זה מופיע גם בהמשך. עכשיו שאנחנו יודעים את t ברביעית, זוכרים? אפשר עכשיו לקבל גם את t בחמישית, בשישית, בשביעית וכן הלאה. אז בואו נראה מה זה t בחמישית. t בחמישית זה t של t ברביעית. רגע, מה זה t ברביעית? כתוב לי t ברביעית זה 5 t בשלישית. זוכרים? אנחנו רוצים לבטא את t בשביעית באמצעות t בשלישית. לכן אני ממירה את t ברביעית ב-t בשלישית. נקבל t של 5 t בשלישית. רגע, t של 5 t בשלישית זה 5 t ברביעית. שוב פעם t ברביעית, t ברביעית, נציב עוד פעם 5 t בשלישית. נקבל 5 כפול 5 t בשלישית, סך הכל 5 בריבוע t בשלישית. זוכרים את הקשר בין כל החזקות? החזקה שמופיעה פה, 5, פחות החזקה של t בשלישית, נותנת את החזקה של 5. זה עובד גם פה.
5 פחות 3, 5 בחזקת 5 פחות 3, t בשלישית. טוב, עכשיו שהבנו שזה הקשר, במקום לעשות את החשבון שוב פעם ל-t בשישית ושוב פעם ל-t בשביעית, בואו נכתוב כבר ישר מה יוצא, ואנחנו מקבלים ש-t בשביעית יהיה שווה ל-5 בחזקת 7 פחות 3, שזה אומר 5 ברביעית, t בשלישית. אם כך, למה שווה אלפא? t בשביעית שווה לאלפא t בשלישית, מי הוא אלפא? 5 ברביעית, והוא אכן שייך ל-r. ואם אני רוצה את זה באופן כללי, אנחנו כבר ראינו איך זה יעבוד. צריך אומנם להוכיח באינדוקציה, אבל במקרה הזה ביקשו רק להכליל, להסביר רק מה יהיה האלפא המתאים, אז בואו רק נכתוב אותו, לא צריך להוכיח באינדוקציה, רק לכתוב מה יצא אלפא. מה יצא אלפא? אם אנחנו רוצים t בחזקת k, החזקה של 5 זה תמיד k פחות 3, ולכן אלפא יהיה שווה ל-5 בחזקת k פחות 3. זהו, בואו נעבור לדוגמה הבאה. יש לנו A מטריצה ממשית מסדר n על n, מדרגה 1 ולא לחסינה. n גדול מ-1. רוצים להוכיח ש-A בחזקת n שווה ל-0. איך עושים את זה? יש לנו מטריצה מדרגה 1, אנחנו יודעים שהיא לא לחסינה. בואו נשתמש במשפט שלנו על מטריצות מדרגה 1. מה אמר המשפט? במקרה של מטריצות מדרגה 1, A לחסינה, אם ורק אם היקבה שונה מ-0. אבל כאן יש לי מטריצה מדרגה 1, אם n גדול מ-1 כמובן, שהיא לא לחסינה. ולכן, אם היא לא לחסינה, אין ברירה. חייבים לקבל שהיקבה היא 0, כי המשפט הוא אם ורק אם. לחסינה, יקבה שונה מ-0, יקבה שונה מ-0, לחסינה. נתון לא לחסינה, אין ברירה, היקבה שונה מ-0. ראינו בתוצאה 1 מי הם הערכים העצמיים של A. n מינוס 1 פעמים 0 ופעם אחת היקבה. לכן יש לנו n מינוס 1 פעמים 0 ופעם אחת היקבה, שגם היא 0. ולכן במקרה שלנו הערכים העצמיים של המטריצה הם n מינוס 1 פעמים 0 והיקבה, סך הכל יוצא לנו n מינוס 1 פעמים 0 ועוד פעם אחת 0, זה 0 מריבוי אלגברי n. מה זה אומר? נכון, זה אומר ש0 הוא ערך עצמי יחיד, ולכן מי יהיה הפולינום האופייני במקרה הזה? f למדה שווה ללמדה בחזקת n. מצאנו את הפולינום האופייני, מבלי לדעת מי זו המטריצה A, רק מהעובדה שהיא לא לחסינה, והיא מדרגה 1 ו-n גדול מ-1. זהו, מה נשאר לנו לעשות? ברור, פשוט להשתמש בקיילי המילטון. לפי משפט קיילי המילטון, A מאפס את הפולינום האופייני. תציבו פה A, תקבלו AN שווה 0. AN שווה 0, וזה בדיוק מה שביקשו מאיתנו להראות. זהו חברים, סיימנו להפעם, תיפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.